שוויונית. יש אפליות זועקות לשמיים בכלל בקיום ובבניית דירות ובלגור בדירות, משהו שידוע ממשטרים אפלים, ועל כך אנחנו מגיעים היום לזעוק לא לגזענות וכן לפתור את בעיית הדיור. השכונות של העוני קודם זה צדק חברתי, זה הראשונים שצריכים לקבל צדק חברתי. כל עוד לא נדבר על מצבן של נשים בישראל, כל עוד לא נדבר על אפליה שיטתית נגד נשים ערביות פלסטיניות בישראל, נגד נשים מזרחיות, נגד נשים מיוצאות אתיופיה, נגד מהגרות מחבר העמים וכן הלאה, אנחנו נישאר כאן עם הגזענות ועם השוביניזם. תודה. כל בניין שהוא נטוש, אנחנו נפלוש אליו, אנחנו נכנס ואנחנו נכניס עוד משפחות שאין להן מקום להיות בו. אני אעשה את המלחמה על הבית שלי, ואני מזמינה את כולכם להילחם כל אחד המלחמה שלו עד שננצח, כי זה לא רחוק. תודה. העם דורש חברה שוויונית! העם דורש חברה שוויונית!